ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שבחבר מכל העמים ונתן לנו תורה ברוך אתה אדוני ברוך שמו נותן התורה אמן ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנו ויהי ימי יעקב שני חיוב 7 שנים ו40 ומאה שנו ויקרבו ימי ישראל ומוס ויקרו לבנוי לישראל ויאמר לו אם לא מוצא שיחם בעיניכו שים לו יותכו תעשה רכיב עשיסוי מודי חסד ומס הנוסי כבר אני במצרים ושוכבתי עם אבויסיים ששוני ממצרים וכברתני בקבור סום ויאמר ונוכי אסך ידברכו ויאמר ישוב עלי וישוב עלוי וישתחו ישראל על ראש עמיתו עבור שמו. עבור שמו. אמן. מוישה בן הרב. יהודה לוי. ברוך הוא עשה דינו ים ורוע. ברוך אדוני ברוך הוא לבועד. עבור שמו. אמן. אמן. ויהי אחרי הדברים האלה ויאמר ליוסף הנה אביך אוכלו ויקח שני בנו עמוי עש מנשה ועש אפרים ויגד ליעקב ויאמר הנה בנך יוסף בוא אליכו ויחזק ישראל וישב על עמיתו ויאמר יעקב אל יוסף איש עדיין נראה אלי בלוז בארץ כנען ויבורך עשי ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהשם נשמה את הסנס וחיי יהודה מלכה וסוכנו וברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שמה אמן מכאן השלישי רמוד הרב חיים איך? רמוד חיים אלעוזור בן אברום חיים בן ויאמר ברוך אתה אדוני ים וברוך ברוך אתה אדוני ים וברוך אלוהינו מלך העולם שבחר בנו מכל העמים ונשאנו ברוך אתה אדוני אמן אמן ויאמר אלי הנני מפריחו וירבי שיחו נשאתיך לקהל עמים ונשאתי אסור עץ הזוס לזרחו אחריך חזה סלום ואתוש נבונכו אנו ילדים לך בארץ מצרים, עד בואי אליך ומצרים, או לי הם אפרים ומנשה כי ראובן ושמעון יהיו לי ומולדתך, או אשר הולדתו אחריהם, לך יהיו על שם אחיהם יקראו בנחל אסון, ואני בבואי מפדון, מאיסו אלי רוכב ארץ כנען בדרך, בואי כברס ארץ לא בואי אפרוסו, ויגבר הראשון בדרך אפרוסי ויש לוחם ויהיה ישראל אז בני יוסף ויאמר מי אלה ויאמר יוסף אלוהי בונה יהם אשר נוסן לי אלוהים בו זה ויאמר כוכם נו אליי ועבורכם ברוך אתה אדוני ברוך שמו אמן גדל ויסקדש מירה אמן רומא דברו חירוס ועמוך מחוס ועצופו קודם כל המשך אמן חייך הנביא מכון חד רבז ישראל בגול ובזמן קורי ואימו אמן ישמי רבא מבורך לעולם ולעולם מיומיה יסבורך אמן אמן